carissima 80 Prime Lady Macbeth! עכשיו אני יודעת שאת גבר. את יודעת שאני לא בחיים שלי, אני אחרי הנאמבר הזה מרגישה כאילו צורך להסביר את עצמי, אבל אחרי שראיתי פה, אני לא צריכה להסביר את זה. אני חושבת שהאמוציות הסבירו את עצמן, אתם לא חושבים. אין מה שנקרא אמוציות. איזה כיף. איזה כיף. כפיים ללדי מחבט. הבאנו ילד בית ספר. אני סיימתי כיתה ד'. זה ילד בית ספר שהוא מתלבשת. יש לו חזייה. חזייה. פעה שאני הבאתי לך מברוריה שהיום קרה מה שקרה. כן. השטרפתי איתה הרבה, היא עכשיו קשה מכל ה... מה שסיימת אותי. איפה חרם בינתיים? חיפה? אני עשיתי משהו בסופית. כן, עשיתי. אני לא שומע. ככה את עושה. אתם אוהבות להגיע, אני לא פה, גם פה וגם בקטן. רג'ינה לא טובה בקטן. מישהו פה מכיר קטן? אין לך שאתם מכירים את החיפאים. אז רג'ינה, עד לפני שהתחלנו לשחק קטן, הייתה אומרת, וואי, אני קרא לכם בקטן, איך אני טובה בקטן בזה. ואז התחלנו לשחק קטן. התחלנו לשחק. ורג'ינה, שקט! ורג'ינה לא טובה בקטן. וזה הגורל שלה. גורל שלה. מה אתם חושבים על הלוק של דיאליזה? מה אתם חושבים על הלוק שלי? קהל האנשים. שלאישה, ראית על מה הם עשו כפיים לאישה השנייה במה שמתלבש? אם אני מתלבש מהר יותר. שאם היה יותר אישה, אמרתי לה. יופי. לאישה יש אוגרים. אישה אין שכר כתבים. יש לה אוגרים. היא פשוט אלרגית לכל דבר אחר, אז היא מגדלת אוגרים. עכשיו, לאישה היו, בינתיים אני ספרתי, שלושה אוגרים. כל אחת בא אחרי השליק הראשון. דיאליזה, את יודעת מה הבעיה שיש אוגרים בבית? מה? כל המצפה חם. בקיצור! אפשר לסבר על זה פטריש על המקרה של דיבור? לא, אחר כך, רג'ינה, את לא מפתיעה. זה סיפור יותר מעניין מהאוגרים שלה, אז אני בעצם מספר. ספרי, ספרי, זה מעניין אותי. אז ככה, אני חושבת לי בבית, שעה אחת בלילה, לפני איזה חצי שנה, נוטלת לי בגריינדר, עוד היה אטרף אז. אז דיאלתי גם באטרף, ופתאום אני רואה בחור, בחור לא כל כך יפה ולא בעל אמצעים, והוא מספר לי שהוא גר בברלין, והוא בביקור בארץ. אמרתי, אה! יואבת. כן. אני יד עם ידך שלך, אבל מזמן. כן, את מצד ימין. עכשיו היא מצד ימין, אבל רגע. לא, אבל הצבור שלך, יפה שקט, בקיצור. אני הולכת לבחור, מגיעה אליו, הוא אומר לי, אני אוכל מסיבה, אני שיקה. אמרתי, בסדר, אני באה אליך. בקיצור, אני נכנסת אליו לחדר, אנחנו מתחילים, לא? למה רוצה לשמוע אחרי ימים של תפריש? את שאלת, אני... רג'ינה שאלה, אבל אני אספר בכל... אפילו השאלה, היא סתם זרקה יערה. היא יכולה לי לספר. מה את החלטת שאתה רוצה לספר? לא, בקיצור! הוא לא חלקי. גוס! בקיצור, הבחור אומר לי, אני רוצה... טוב, אני אכנס לפרטים גרפיים. אמרתי לו, אני רוצה לאכול לך את החור. הוא אומר לי, אני לא נקי. אמרתי לו, טוב.
תלך למקלחת, האצבע, סבון, משהו שזה. אני שומע שאתה נכנס למקלחת, אני שומע מים נכנסים ויוצאים. ונכנסים ויוצאים, ונערות זה יורדים שם בכל הזה. ואז הוא חוזר אליי, והתחת לא באמת היה מעניין. ואז סיימנו, ואז סיימנו. אני מדברת, זה לא משהו פה, לא היום. טכני, משהו. אני ממש לא חושבת שזה רעיון טוב. אפשר לסיים את הסיפור אבל? תפריע, תפריע, יופי, יאללה. כן, את ממש מפריע לי. זה ממש מה שקורה פה. תודה, תביא את המיקרופון שלך שלי לא עובד. גורל. בקיצור, אני אומרת לבחור, סיימנו את זה, לא היה מעניין. אני אומרת לו, טוב, אני יכולה רגע להיכנס להתקלח? הוא אומר לי, כן, יש מגבת על הרצפה. עכשיו, המקלחת זה כאילו דוש, זה לא אמבטיה. בקיצור, אני נכנסת למקלחת. וכל הרצפה חרה. ואני כאילו מנסה למצוא את הכתמים שהם לא חרה, כדי ללכת כאילו ככה על הזה. בקיצור, לא השתפתי בסוף, אבל כן היה להם מה, אמרתי, טוב, אני צריכה מגבת או מה יש על הרצפה? אני הולכת למגבת, היא מלאה בחרה. מה היה הגורל שלי? הגורל שלי היה לנסוע מדיזינגוף עד הבית שלי על קורקינט רטובה. תודה רבה, קאט. כן, את יכולה לעשות. מילה הבאה מוכנה. אישה את מוכנה? אבל למה את מגלה לך שזאת אישה? לא, רגע, היא לא מוכנה. אז בוא נספר לך. על האוגרים של אישה, בבקשה. אישה יש אוגרים. איך הגענו מהאוגרים לסיפור של פטרישה? זה היה לפני. די, די, משיקורת, נילי. נילי, אני ממש רציתי לספר את הסיפור הזה. לאישה יש אוגר. זה האוגר. מספר 3, אוגר מספר 3. אז לא צריך לדבר על האוגר. אני אציג אותה כי את צריכה להיות מוכנה לנאפר עכשיו. בסדר? מה את מוכנה? הנה את מוכנה, תראי שנייה. את מוכנה לשיטה. טוב, תקשיבו, המיקרופון לא עובד, אז די. אני רוצה שתקבלו! ונחיות, די!